נחשון, דידי אחותו של סמל ראשון יוסי גרסיאני, זכרו לברכה. ערב טוב דידי. ערב מורכב, ימים מורכבים. אנחנו נחזור רגע אחורה כמה ימים ונזכיר את אותו שלט שאת ומשפחתך הצבתם על קברו של יוסי. ספרי לנו על ההחלטה, על התוכן של אותו השלט ועל התגובות שקיבלתן. לפני שבועיים התלבטתי איך אני יכולה למחות, איפה אני יכולה להביע את הכאב שלי, את הזעם שלי, את האימה שלי ממה שקורה כאן בארץ. וחשבתי שהמקום הכי נכון בשבילי זה בבית הקברות בו קבור אחי מזה 50 שנה, שמידי יום הזיכרון אנחנו עולים לקברו. מידי יום שישי הוריי היו עולים, עדיין אמי עולה לקברו, מביאים פרחים, מדליקים נר לזכרו, מביאים פרחים, טקס של יום שישי מזה 50 שנה. והחלטתי שהשנה בשום אופן אני לא מסוגלת להתנהג כבשנים עברו. הפעם אני לא יכולה להיות שם ולהיות נוכחת בטקס שמנהלת מנהיגות שלא מתחשבת בי, שבזה לי, שדוסרסת אותי. והתלבטתי איך אני אמחה, איך אני אמחה. וחשבתי שהדרך הכי נכונה עבורי היא לא להתעמת עם משפחות אחרות שקולות, אלא ההיעדרות שלי תהיה הדבר הכי נוכח במאבק. ולכן הצבנו שלט שמבקש מיוסי סליחה שלא נהיה איתו ביום הזה, אבל אנחנו מרגישים שיותר נכון ויותר חשוב לצאת ולהיאבק על אותם ערכים שעבורם הוא נהרג. נזכיר גם כמובן שיוסי היה בן 22 בנופלו, הוא נהרג במלחמת יום הכיפורים וקיבל צלש מפקד אוגדה על אומץ הלב שגילה בקרב, ואתם הנחתם את אותו השלט בו ביקשתם סליחה מיוסי, והוא ככה רץ בכל רחבי הרשת, והתמונות שמאותו שלט הפכו מאוד מאוד ויראליות, ואני מניחה שקיבלתם כל מיני סוגים של תגובות. ספרי לנו קצת אולי על התמיכה וגם על הביקורת שקיבלתם. אז קיבלתי תמיכה מאוד רחבה. האמת שהעליתי את זה רק בקבוצה אחת, בקבוצת המשפחות שכולות, ובעלי שיתף את זה בקבוצה של 5-5, שזו קבוצה של קצינים, וזה התפזר בכל הרשתות, וכל התגובות שקיבלתי היו מדהימות, מחזקות, מחבקות. פתאום ראיתי שהכאב שלי הוא כואב משותף לכל כך הרבה אחים, יתומים, אלמנות והורים שקולים. בדרך כלל אנחנו מרגישים כל אחד נורא בודד בכאב שלו, אבל באמת הרגשתי את הדבר הזה שהוא כל כך משותף לכולנו. ואת התגובות הקשות והרעות פשוט לא קראתי. פשוט אני לא יודעת, אני לא שם. אני רוצה לשאול אותך, את יודעת, מדינת ישראל עברה כל מיני משברים וכל מיני תהפוכות מאז שיוסי באמת זכרו לברכה נפל בקרב. מה אולי שונה דווקא במחאה הזו שכאן החלטת להגיד עד כאן אני לא אוכל לעלות הפעם ביום הזיכרון הזה? כן, זה... האמת שכבר שנים קשה לי בנאומים של הפוליטיקאים, וזה לא משנה אם הם היו מהימין או מהשמאל, תמיד נשמעו לי כנאומים לא שייכים, הזויים, לא מתייחסים לכאב האישי של כל אחד ואחד מההורים שעומדים שם בשמש הנוראית הזאת בצפיפות איומה. אבל השנה, יותר מכל, לא יכולתי, אני לא יכולה להקשיב לאותם מנהיגים שלא מכבדים את החיים, שלא מכבדים אותנו, החיים, האזרחים. לא מאמינה להם שהם באמת מכבדים את הנופלים. אח שלי, כשהוא יצא למלחמה, מלחמת יום כיפור, הוא יצא בהכרה שלמה שיכול להיות שהוא לא יחזור. הוא יצא והוא נלחם.
וכל החללים, הילדים האלה שנרגו עבור מדינת ישראל, הם, אם יש נחמה קטנה באובדן העצום הזה, זה שצמחה כאן מדינה לתפארת. באמת, גאים בה, אוהבים אותה, ופתאום, בשלושה חודשים האחרונים, באלימות, באים ומאיימים להרוס לנו את כל הדבר הזה, שכל הדבר הזה ירד לטמיון. וזה, אתם לא מבינים, אבל זה מעורר בי חרדה ואימה, ואני לא ישנה בלילות, ואני מוחת בכל מקום שאפשר. זה גם אני אגיד, זה מעניין אולי באופן מיוחד, כי באמת יוסי נפל במלחמת יום הכיפורים, ונעשות הרבה השוואות בין המצב היום לבין המצב במלחמת יום הכיפורים וערב יום הכיפורים. ובכל זאת נעבור לביקורת שכן קיבלתם ממש היום, קבוצת מטה 64, קבוצת תומכי הממשלה כלשהי, מודיעה בציוץ בטוויטר שהם, אותם פעילים, יעלו לקבר של יוסי במקומכם. הם מפרסמים הודעה בה הם כותבים אין מקום לסרבנות, לא זוכרת את המילים המדויקות, והם כותבים שם אנחנו לא נשאיר את הקבר של יוסי לבד ביום הזיכרון ואנחנו נעלה בשבילו. אני יודעת שאת פרסמת תגובה מפורטת לאותם הדברים, אולי תרצי באמת להקריא לנו אותה ולתת לנו אותה, ואז אנחנו נדבר באמת על מה שקרה לאחריה. אני מאוד אשמח לקרוא אותה. אני דידי, אחות של יוסי. אני דידי, אחות שכולה מגיל 17. אני דידי שכבר 50 שנה הקבר של יוסי הוא ביתי השני. אני דידי שאמא ואבא שלי מידי יום שישי יוצאים אליו, מנקים את האבן, משקים את הצמחייה, מניחים פרחים ומדליקים נר לנשמתו. אני דידי ש50 שנה, 24/7, בלי אח. אני דידי שנותרתי בת יחידה לאמא בת 94, אלמנה ואם שכולה. אני אמא לשלושה ילדים ששרתו בצבא וסבתא לארבעה נכדים. אני דידי עם זכות מלאה להחליט מה יעשה ליד הקבר של אחי ומי יעמוד ליד הקבר של אחי. מי אתה בכלל? אתה מכיר את יוסי? אתה יודע איפה הוא גדל? אתה בכלל יודע מה דעותיו הפוליטיות? האם היית מעלה על דעתך להתפרץ לביתנו? להיכנס לחדר של יוסי ששם יושבת אמא שלי מזה 50 שנה כל אחר הצהריים? והיית מחליט עבורה היכן להניח את השי או את התמונה של יוסי? או להגיד לה איך להביע את הכאב והצער שלה, או איך להתמדד עם החרדה שלה ממה שקורה במדינה? יוסי שלנו לא צריך שתשמור על כבודו. כבודו נשמר על ידינו בנאמנות כבר 50 שנה, והשנה יותר מתמיד אנחנו שומרים על כבודו. אנחנו ממשיכים את המלחמה שלמענה הוא מסר את נפשו, ולך ולחבריך אין מקום ליד קברו. תודה ששיתפת אותנו בדברים האלה. אנחנו נגיד שבעקבות התגובה שלך שפורסמה, אותו מטה 64 חזר בו מהעמדתו המקורית ואמר שהוא לא יגיע לקבר ביום הזיכרון, אבל הנזק כבר נעשה וחילול הכבוד של ההחלטה שלכם, של המשפחה האישית והפרטית שלכם, כבר נעשה. אנחנו מודים לך מאוד ששיתפת אותנו כאן בערב הזה בתחושות. אני רק רוצה להגיד שבאמת המכתב שבעלי כתב לצביקה, שהוא אחד ממנהיגי המטה, והתגובות של המשפחות השכולות ושלי עשו את השינוי, ואני גאה בעוד שהמילים ניצחו את האלימות. תודה רבה, דידי נחשון, תודה, ושיהיה יום הזיכרון מורכב ופשוט כמה שניתן, וכולנו משתתפים בצערכם גם ביום הזה וגם לכל אורך השנה. תודה רבה לך. תודה לך, תודה לך.